Geheim Hecht. Geheim Hecht. Geheim. מה נשמע? כל טוב. תקשיב. יאללה, תפסיק לחרטט. חרדים, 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 יאללה. תעשה את העבודה שלך. שתוק, שתום דפה, שתק. שתק, אמרתי לך. דבר יפה. גדל זקן, שים כיפה. אתה יהודי, יהודון. אתה לא נאצון, גוי. גויקי. אתה יהודוני? יהודונים עם גדול. שחרר אותה, שחרר את הדיבור המלוכלך הזה, המגעיל הזה, האנטישמי, הנאצי הזה.